היום אני אדבר על הזמן לשפר את מצב הרוח. כולנו רוצים לשפר את מצב הרוח, על כך אין עוררין. האם ניתן לשמוח גם ללא אכילת ממתקים כמו ללא עלייה במשקל? להלן מספר עצות לשיפור מצב הרוח, וזאת למרות המצב הביטחוני, חברתי וכלכלי. ראשית, חשוב להבין כי מצב הרוח הטוב מותנה במערכת חיסון טובה. צריכת ירקות ופירות צבעוניים יספקו ויטמינים, מינרלים, פיתוכימיקלים וסיבים תזונתיים המשפרים את תפקוד המערכת החיסונית ומשפיעים על חילוף החומרים, כמו גם שחשובים לאוכלוסיית החיידקים הטובים המצויים במערכת העיכול. שיפור מצב הרוח מותנה בהעלאת הסרוטונין, שהוא נוירוטרנסמיטור, נוירועצב, טרנסמיטור מעביר עצבי, האחראי לוויסות מצב הרוח. ורמת הסרוטונין תעלה כתוצאה מקבלת חומר המוצא לייצור אותה חומצה, וזו חומצת האמינו טריפטופן, מסע אל האושר. אותה נקבל בצריכת מוצרי חלב, ביצים ובשר רזה, העשירים בחומצת האמינו טריפטופן. בנוסף לתזונה, גם אימון משקולות של 10 דקות בלבד יעזור בבניית מסת השריר, המאפשר לנו תנועה וגמישות, שיווי משקל, זקיפות, ומשחרר חומרים מרגיעים כאנדורפינים. גם יציאה לטבע, לגן, ליער, יאפשרו לגוף להוריד את רמת הקורטיזול, הורמון המופרש על ידי בלוטת יותרת הכליה, המווסתת את לחץ הדם, הסוכר ומערכת החיסון. מאחר והקורטיזול מופרש בזמן דחק כטראומה, מתח נפשי או זיהומים, הרי שיציאה לטבע תפחית את רמתו. במקביל, שאיפת אוויר צמחים ועצים כמו עצי אורן יספק למערכת החיסון חומרים מרגיעים המשפיעים על חיזוקה. ולבסוף, חשיפה לשמש תשפל את ויטמין D ובכך תעזור בשמירה וחיזוק העצמות. ואם ירקות ופירות הזכרנו, אז בואו נזכיר את הצבעים השונים של הפירות והירקות. חשוב לדעת כי כל צבע מסמל ייחודיות משלו. הכתומים צהובים כמו המשמיש, דלורית, מילון, גזר, מצטיינים בתכולת בטא קרוטן, ליקופן וויטמין C. הירוקים כארטישוק, אבוקדו, ברוקולי, מצטיינים בתכולת בטא קרוטן וויטמין A, סיבים, לוטאין וויטמין C. האדומים כמו הגמבה והעגבניה, עשירים במיוחד בליקופן וויטמין C. והסגולים כחולים כפטל, שחור, חציל, שזיפים, עשירים בלוטאין, ויטמין C, ואילו הלבנים ככרובית ותפוחי אדמה או זרעי פשטן, מיוחדים בליגנינים. לתזכורת, ויטמין A או הבטא קרוטן והליקופן הינם בולמי חמצון המסייעים במניעת הזדקנות, מחלות סרטן, לב וכלי דם. ויטמין C אף הוא בולם חמצון ומשפר את ספיגת הברזל, וכמובן מונע את ההזדקנות וכו'. והלוטאין חשוב במניעת מחלות עיניים, והליגנינים מאזנים הורמונים ומחזקים את מערכת החיסון. לסיכום, תזונה ופעילות גופנית מתאימים וקבועים ישפרו את מצב הרוח. אז בתיאבון.